זה לא ימשיך ככה. תדעו לכם, זה לא יכול להמשיך ככה. אתם לא תשמעו כאן, ולנו מתים שם הילדים שלנו. כולכם, כולכם, אם אתם חושבים שמישהו יכול להמשיך ככה. תנו להם להגיד מה שהם רוצים. תעזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. אתם לא תשבו כאן והם ימורו שם. תעזוב אותו. תעזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. עזוב אותה. אנחנו לא אלימים. עזבי אותי. הייתי גיבור. עזוב אותו, תן לו. תגיד לו שיעזוב אותו. תעזוב אותו. תן לו להגיד מה שהוא רוצה. תעזוב אותו. עזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. עזבו אותם, תן לו להגיד. זהו. אנחנו לא ניתן לך לנשום עד שהילדים שלנו יחזרו. סגר היום, הציבורי לא יימשך. לא יימשך. לא יימשך. אני לא אמינה. אני לא אמינה. תקשיבו לנו. אתם לא תמשיכו ביומיות שלכם. אין יומיות. אין בעיה. אין כנסת. גם מוסלמים. יש מוסר אחד שתפסים לנו אינדי. אבל הם עליו. יש פה מוסר. Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.